תפרסמו אותם. הראשון, אתם יודעים שהדרום, הרי ישראל, יש לה קו אורך אחד, היא צפון ודרום. למה? כי במערב זה ים, ובמזרח זה הרים. עכשיו, אז היא בעצם בנויה כקו אחד שהוא מצפון לדרום. אז תדעו לכם שהיום, מהכניסה לאזור הצפוני של קריית שמונה, סגור ונעול, וקוראים לו שטח צבאי, בשפה שלהם, שטח צבאי סגור, שכמעט רוב התושבים הוגלו מבתיהם, הוגלו, והוא יצאו משם לכל מיני מקומות, לרכז אותם במקום אחד. אז הצפון מהחלק של קריית שמונה סגור, והדרום מהחלק של יישובי העוטף, מה שנקרא, נסגרו. זאת אומרת, קיצצו אותנו, צמצמו אותנו עכשיו לקו האורך בין אחרי יישובי העוטף למרכז הארץ, שבתוך מרכז הארץ, במיוחד באזור הצפוני והגלילי, וגם הירושלמי, הם דאגו להכניס לך יישובים שלמים של מי ששונא אותך. זאת אומרת, שמי שטוען לבעלות, קודם כל על הארץ, דבר שני, הוא רק מחכה ליום פקודה. ואלו הם בעצם אנשים שנמצאים, למשל, העיר שכם. אנשים לא מודעים, אני כבר אמרתי לכם שתדעו, שכשתדעו לראות שהכל מתחיל, ממש זזכרו את העיר שכם. בעיר שכם, שבה נמצא יוסף, משם יתחיל הכל. עכשיו, איך זה יתחיל? מה יתחיל? זה אני אומר לכם, תצרפו, לא שאנחנו מחשבים שום קיצים, אנחנו רק אומרים, אם אתה רוצה לנתח, אז תמיד תשימו לב לדברים האלה שהם עובדות, ואני מביא את זה לידיעת הכלל. עכשיו, בשכם כרגע הקימו את הצבא השחור הזה, שכמו שהקימו את הצבא בעזה, ועכשיו אני רוצה לגוע רגע בכמה דברים על הצבא של עזה שנקרא חמאס. כולכם מבינים שאין מצב שהצבא לא ידע. אין מצב. עכשיו, מה הם עושים? יש בוגד. הם אומרים יש בוגד. יש בוגד אחד? לא יכול להיות. הרי הצבא בנוי, תקשיבו טוב, איך בנוי הצבא? בכל מקום יש פירמידה. נגיד, במודיעין יש מפקד החיל. למפקד החיל יש סגן מפקד החיל. לסגן מפקד החיל יש גם סגנים. וגם לפעמים יש יותר מסגן אחד למפקד החיל. ועכשיו, אחרי זה יש לו שליש, ויש לו מתאם, ויש לו פקידה ראשית. זאת אומרת, ואחר כך יש את הרס"ר ואת כל ה... יש, לכל אחד יש קצין אגם, קצין מודיעין, ובקיצור, יש להם שם, זאת אומרת, לא יכול להיות בוגד אחד. הרי אומרים שיש בוגד, זה לא בוגד אחד. חייבים שכולם יהיו בזה. עכשיו, איך ידעו חיל האוויר, ששם בכלל זה מסואף, ובבור, בכלל זה מסואף. אז תגידו, ראש הממשלה, כמו שאחת צורחת שם בכנסת, טלי אחת, ואומרת, ראש הממשלה, ברגע אחד, ראש הממשלה לא אשם. למה? כי יש לו צבא, והצבא לא אמר לו מה קורה. הוא הלך לטמטמת של זה. בוא נעז, איזה מין ראש ממשלה אתה, שאתה לא יודע מה קורה. אתה רוצה להגיד שלא ידעת? אתה רוצה להגיד שיש בוגד אחד? מישהו פה כזה מטומטם לחשוב ככה? התשקורת ככה כותבת, כאילו גם בתשקורת שיש באופוזיציה, אומרת, יש בוגד, יש, ברור לנו שיש פה בוגד. לא, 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 לא. אין פה בוגד אחד. יש פה בגידה מערכתית שלמה. כי בכל פרמטר שתלך, תמצא בגידה. זה לא בגידה, זה תוכנית. כי מי שבנה את החמאס, יש לך עדויות, גם השרים שיושבים, הסמוטריץ' הזה, וכל מיני צורים, וליברמנים, הם בנו את החמאס. היום הם שותקים.
הם בנו אותו, ויש לנו סרטונים שמראים לפני כמה שנים, כולל הביוב, שהם אומרים שזה הנכס האסטרטגי שלנו בעזה. זאת אומרת שבנינו חמאס. זאת אומרת, הם בנו חמאס שהם לימדו אותו להילחם, שהם לימדו אותו לעשות את מה שהוא עושה היום, לימדו אותו תעמולה, לימדו אותו את כל הסודות האלה, ולימדו אותו גם להילחם, וגם סיפקו לו נשק, וגם בנו לו עיר תחתית. עכשיו שתדעו, את המנהרות שיש בעזה, יש בתל אביב, ויש במודיעין, ויש בירושלים, ויש כמעט בכל המקומות שאתם מכירים, עיר תחתית. יש, זה לא סוד כזה גדול, ידוע שהוא קיים. עכשיו, אבל בואו ניקח את זה רגע, לתוך המערכות שאתם רואים היום, שמתפרסמים מדי יום. אומרים לך ככה, יש, וביוחד באזורים שבו ראשי ערים כבר מדברים, אומרים, תצפו להאפלה. מה זה האפלה? לא יהיה חשמל. חברת חשמל תסגור לכם את החשמל בשביל שיקולים ביטחוניים שלא ייפגעו מקומות אסטרטגיים. אז חייבים לחבות את החשמל בכל הארץ, או ברובה. מה זה השקר הזה? למה אתם משקרים? אני אסביר לכם למה הם משקרים. הם מכניסים לתת מודע שאנחנו נוכל היום להכניס לראש שעוד רגע לא יהיה חשמל. אבל שתדעו שלא יהיה חשמל, זה לא שלא יהיה אור, אומרים לך ההפעלה. זה לילדים קטנים תסבירו שטות כזאת. כשלא יהיה חשמל חס וחלילה, ויכול להיות שלא יהיה חשמל, כי הם כבר מאוד מודיעים על זה. וזה יכול להיות כבר ממש קרוב. אז זה לא לקנות פנסים, כי לא יהיה חשמל ולא יהיה אור. קחו בחשבון לאן זה הולך. כי כשאין חשמל בעולם של היום, אין חיים. אסביר לכם למה. מאיפה אתה מביא את האוכל? מהסופר? מהמקולת? מהירקן? אז ככה, אם אין חשמל, אין לו מקררים. שתיים, אין לו, תקשיבו טוב, אין לו שום דרך לעשות לך חשבון, אין לו דרך לשלוט בכל המערכות, אין של מיזוג, אין של חימום, ואז כל הסחורה מתקלקלת, או דברים נוספים. אתה הולך לברז, מיוחד אם אתה גר בגטו ברב קומות, וגם אם לא ברב קומות, הולך לברז ואין מים. כי כל המים מגיעים דרך משאבות חשמליות. ואם אין חשמל, אז אין מים. זאת אומרת, ואם אין מקולת, אז גם אין אוכל. כי אתה לא יודע, אין לך תרנגולת בחצר שמביאה ביצה. אין לכם. אתה היום ילד ממוצע לא יודע לשתול בלפיפון. לא יודע כלום. למה? כי עשו אותו כזה. אז זאת אומרת שאיך אנחנו נוכל לחיות בעצם. אתה בלי, נגיד חודש בלי חשמל, אנשים ימותו פה. עכשיו, למה הם ימותו? ימותו ברחובות, כי מה, יאכלו עלים, העלים פה כולם מרוססים. מה תוכל? אז אתה תמות מעלה מרוסס. או, אז אתה מבין, מה, לאן תלך? הרי הערים יהיו מסוגרות. הרי כבר עכשיו זה שטח צבאי סגור, ואין יוצא בה רק שצמצמו את זה, וגם יגלו את האנשים לצמצם אותם. לאן תלך? כל שכונה, או כל רחוב, או כל מקום זה כבר גטו. הם כבר אומרים לך, משיקולים ביטחוניים אל תצאו, שלא, כביכול שלא ייכנסו, אז אתם גם אל תצאו. אז עכשיו מה, הניידת עם ארבעה שוטרים בחסימה, היא אמנם סגרה שתי נתיבים, אתה לא יכול להיכנס ולצאת, אבל אם יבואו המחסלים, החמאס האלה הפנימיים, מה זה בשבילהם ארבע שוטרים עם, כשיש לו מטול RPG? הוא מוריד לו את הניידת, טק, טק. אני אומר, זה הכל קרה פה. כמה שוטרים לצערנו, זכרונם לברכה? תבינו, זה רק מהפעולות של לפני 100 יום, שמחת תורה.
זאת אומרת שעובדים עליכם בעיניים, עובדים על כולנו בעיניים. ואתם צריכים לקום ולעשות רעש גדול. קודם כל רעש גדול בשמיים. כי אתה חייב ואת חייבת לקום. ומה שחיים עכשיו מספר פה, להפיץ הלאה. ואם את לא יכולה לקום, תשלמי לו מחר שהשידורים האלה יפוצו למיליונים. ואז זה מעורר דעת קהל, זה גם מעורר תובנה, גם של מאופנת או מחושף לגמרי, הוא עדיין, יש בו זיק של רצון לחיות. אולי, לפחות בפוטנציאל. אז הבנתם מה זה ההפעלה? אין מים בברז, אין לכם מקרר בבית, אין לכם חימום, והימים יהיו קרים, כי אם רססים פה, שיהיה לכם קר מאוד, ויכולים להוריד עליך שלג, הם יכולים לעשות הכל, הם גם יכולים לעשות רעידת אדמה. יש טכנולוגיות, כישופים, שיודעים לעשות רעידת אדמה. יכלו לעשות את זה בעזה, לעשות רעידת אדמה בעזה. ומי אמר שהם לא יעשו? הרי הכוונת חיסול שלהם היא בעצם שלא אכפת להם כמה ימותו, העיקר שימותו. אם זה לא אכפת להם זה ערבים או יהודים. רק על בורא עולם אכפת. אני אומר לכם מה התוכנית של האילומינאץ. אז יכול להיות שהם יכולים לארגן בעזה איזה רעידת אדמה, וכולם שם ייקברו. הגיע הזמן בעזרת השם. אז תדעו שזו פעולה יזומה. יבוא איזה רב, יגיד לך, תשמע, אני חזיתי שבעזה הולכת להיות רעידת אדמה. הרב הזה שלהם, הוא מתואם איתו, מתואם איתם, אומרים לו, תשמע, תדע, אנחנו הולכים לעשות עכשיו רעידת אדמה. ועכשיו, וזה, הולכים לעשות את זה, שלא תתבלבלו, הולכים לעשות את זה. כל עוד הם בתוכנית שלהם הולכים לעשות את זה, אבל שהקדוש ברוך הוא ישמור וירחם עלינו ושעשה את זה כבר איפה שצריך לעשות. למרות שבמלחמת גוג ומגוג ידוע שכל המגדלים שקיימים איפלו. זאת אומרת, מי שגר במגדל או במקום גבוה, תדעו, מקום שעולים, כתוב כי כל המדרגות לא יישארו. זאת אומרת, לא יהיה לכם, ככה השם קבע, ככה הנבואה אומרת על מלחמת גוג. אז אותה הפעלה, אותו מצב, אז תזכרו שאני אמרתי לכם כבר לא מהיום, שתמיד יהיה לכם בבית, או במקום זמין, מים, שימורים, אורז, קמחים, הרבה שמן, כי שמן משמש גם לבעירה. ושכל הציוד הזה יהיה במצב שאפשר לגלגל אותו, שיהיה לכם גם אפשרות לנייד אותו, מסיבה פשוטה. כי אם באמת ייפגעו בתים, לא תוכלו להגיע לבית שלכם. אז לכן, כדאי מאוד שכל הדברים שאתם צריכים, או צורכים, או שהם אוכל, או מזון, או כל משהו יקר ערך לכם, כדאי שהוא יהיה נייד ותוכלו להוציא אותו בשעת צרה, שלא תקרה, אבל אם חס וחלילה תקרה, אני חובתי להזיר, חובתי להגיד מה שצריך לעשות. אז אני כבר הזהרתי לפני שנה ולפני שנתיים, ואני גם מזהיר גם עכשיו. כדאי שיהיה לכם יותר מים בבית. הלוואי שלא תשתמשו, הלוואי שתשתמשו בזה לסמכות ולאירועים. אבל בתוך הכיוון שהם הולכים אליו והם לא מאססים לפרסם אותו, הם יפרסמו לכם בדרך, ואז הרי הם חייבים, תבינו, הם הסריקו ל6.5 מיליון איש. התפוגה והפעולה של אותם אלה שחטפו את המטוש או את הזריקה, היא צריכה לפעול, אלה שקיבלו מעל שתי זריקות שלו. זאת אומרת, היא צריכה לפעול ממש בחודשים האלה. זאת אומרת, אז הם הרי כיסוי תוכס, מה שנקרא, וגיבוי, אז הם חייבים לייצר, כל המלחמה הזאת יוצרה בשביל אותו עניין. זה לא רק בישראל, כי חטפו את הזריקות האלה בכל העולם. אז הם חייבים ליצור מלחמה עולמית מבחינתם. זה הכל הקדוש ברוך הוא עושה ומשתמש בהם ברעיונות המטומטמים שלהם, כי הוא בסוף הוא יצחק למו, ישחק למו וילעג למו. השם צוחק מהם, משחק איתם ולועג להם. אל תיבהלו, עם ישראל אומר לכם, כל מה שלא אעשה ומה שאעשה, אני עושה בשבילכם, ובטח בתקופה הזאת, ובטח בזמן הזה, הניסים נראים בכל מקום. נכון שיש אבל כבד לעם ישראל, תקופה קשה,
אבל מי שרוצה, כמו רבי עקיבא, שכולם בחו והוא צוחק, אומר להם, תראו, אני עכשיו יודע, למה אומרים לו, עקיבא, תראה, בית המקדש נחרב, אנשים מתים, יערות של דם, מנערות של דם. הוא אומר להם, עכשיו אני יודע בוודאות, שאם הנבואות הרעות מתקיימות, בטח ובטח שהנבואות הטובות מתקיימות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הבטיח לידי נביאיו, שבסוף התקופה הזאת של העולם, הוא יהפוך את העולם בשביל עם ישראל. כל מה שנדרש מכל הנשמות הטובות שנשארו בתקופה הזאת ובעת הזו, כל מה שנדרש מכולנו הוא בעצם להיות עם בורא עולם. שנהיה איתו, שנהיה בכל ליבנו, בכל מאודנו. זאת אומרת, אל תחשבו על שום דבר אחר חוץ מבורא עולם. זה המסר, זה הרעיון, זה התכלית, ואין עוד מבלבדו שום דבר. תחזו בו. תחזו בו, אם נגיע לראש חודש, נגיע, זאת אומרת, בלי כל הבלגן, תעלו להר ציון, אפילו שזה יום חמישי. המעלה של יום חמישי, אפילו שזה צרכי שבת, וזה, אם אתם באות ובאים בכל לבכם, השם יעשה לכם את הכל פי אלף יותר טוב, ישמור עליכם. זה במידה ולא יהיה בעיות עד התקופה הזאת. כי יכול להיות שכל העסק הזה יזוז עד פורים, אבל תראו, כשהיה אמן, אז הוא לקח, תדעו שעם ישראל נמצא בתקופות של השמות של ראשי החודשים שבו יש להם משמעות גדולה. חודש שבט, זה כמובן אנחנו תמיד ניקח את זה שנתבשר בשורות טובות. בחודש שבט שהם חושבים עליו, כי בעצם בחודש שבט זה כאילו המילה שבט זה לשבט או לחסד. זאת אומרת, לשבט זה כאילו שהשם מרים את המטה חס וחלילה, את המקל שהוא מכה בו, חלילה את אותנו, אבל שום דבר. כי מיד אחרי שבט נכנס חודש אדר, ויש לנו שני חודשי אדר. החודש של אדר בית, אין שום בריאה בעולם ושום מחשף בעולם שיכול לשלוט בו. כי חודש אדר בית הוא מעל הטבע. וכשנגיע לאדר בית, הכל יתהפך. עם ישראל יקבל כוחות עצומים וישמר. זאת אומרת, אז שתדעו שאנחנו צריכים להיות בלב תמיד בשמחה, תמיד בביטחון. לא לפחד, לא לחשוש, לא להיבעל, לא להיכנס לסרטים, מה שנקרא. לא להיות לרגע אחד ולא להיפגע ולא לפחד מכל בשורה, מכל הודעה. סך הכל כולם רוצים לדכות אותנו. ברגע שאתה מדוכה, אתה מאבד את תדר השמחה שלך. לכן קום תשמח, לך אכול בשמחה לחמך. הם יתכננו, הם מתכננים, הם רוצים, הם חושבים. בינתיים קצת הלך להם, קצת. אבל כל זה השם עושה בשביל להפוך את התמונה. כל זה השם עושה לטובה או לברכה. אומר, אל תראו, אל תראו, הכל אני עושה בשבילכם. ופה אתם צריכים לקחת את זה כמצפן שלכם לחיים, כחלק מהדברים שנעשים, כי קורים בארץ דברים. והדברים שקורים, הם חייבים להיאמר. כי ברגע שאתה או את מספרים את מה שאתם יודעים, אז או שאנחנו מפיצים את זה, והסרטונים האלה מגיעים לאלפים, אז שנדע שזה גם עושה את העבודה שלו. זה עושה את העבודה שלו, וכשזה עושה את העבודה שלו, כדאי מאוד שאנחנו נהיה שותפים בזה. לכן אני אומר, קומו ותעזרו לכל הסיפור הזה להיות ולהתקיים. אז זה בנתונים האלו של התוכניות לבין מה שקורה באמת בפועל. אז אמרתי עוד פעם, תיקחו וכדאי שיהיה בבית מי ששמע את השיעורים שלי ממזמן, זה לא חדש לו. תמיד טוב בבית שיהיה לכם אוכל, קשיח שנשאר לתקופה ארוכה, ומים, כי תדעו, חלק מהתוכניות שלהם, זה אם לא יהיה מים בברז, ולא יהיה מים בחנויות, אז יהיה המים של העיריות. והמים של העיריות מסוכנים.
באמת, אז כדאי שיהיה לכם מים שלכם. לא לשתות מהמים של המחליות שהם יציבו ובכל האוגרי מים האלה. הם מסוכנים ממש, כי יש פה תוכנית. אמרתי לכם, אין פה בוגד אחד. יש פה שרשרת של מכירת עם ובגידה.